והדעת, כמו שהיא מחברת בין המוח והלב, יש בתוך נפש האדם כוח הדעת, שבכוח הדעת תמיד מחבר בין שני דברים. לכן התורה מציינת על החיבור של אדם וחווה, והאדם ידע את חווה. למה? כי כל חיבור בין שני דברים זה נקרא בכוח הדעת. הכוח הדעת גם מחבר בינינו, בין בני אדם, זה מתחבר מכוח הדעת שבנפש האדם. כאשר, מה זה אומר קצת עוד יותר הלכה למעשה? היום המדע גילה, לא היום, לפני 100-150 שנה בערך, התחילו לגלות שיש מושג שנקרא קרינה אלקטרומגנטית. מה זה? לפני זה לא ידעו את זה. לפני החשמל, וגם בתחילת החשמל לא ידעו. אבל בעצם יש כוח בבריאה, כוח עם אנרגיה מאוד גדולה, שנקרא קרינה אלקטרומגנטית, והיא מעבירה דברים ממקום למקום. למעשה, כל הטכנולוגיה שלנו היום בנויה על היסוד של הקרינה האלקטרומגנטית. לוויינים, תשדורת, מדיה, הכל בנוי בעצם על המושג הזה, שאפשר להעביר אנרגיה וכוחות ומציאויות ממקום למקום. איך אדם עכשיו שולח תמונה, הוא מצלם עכשיו, עוד שנייה זה יהיה באוסטרליה התמונה הזאת. בשנייה אחת זה עובר לאוסטרליה. הכל בנוי בעצם על הבסיס הזה של הקרינה האלקטרומגנטית. מה שיש בגשמיות יש ברוחניות. הגשמיות היא שיקוף של הרוחניות. יש קרינה אלקטרומגנטית ברוחניות. מה המשמעות של הדבר? אנחנו משדרים, הפנימיות שלנו, אין המחשבות שלנו, ויותר מזה, הרגשות שלנו משדרים שידורים. כל הזמן משדרים שידורים, ולמעשה אנחנו מקבלים שידורים ואנחנו משדרים שידורים. לדוגמה, דוגמה מאוד פשוטה ומצויה, זה אדם בא הביתה, ולא תמיד, עכשיו עבר משהו על אשתו. הרבנית עכשיו הרגישה באיזושהי בחינה לא טוב. אולי נפלה לאיזה צמצום, אולי צער וזה. שימו לב, ברגע שאדם נכנס הביתה, ואותו דבר זה גם עם חבר טוב, או בין הורים לילדים, אנשים קרובים. ברגע שאדם נכנס הביתה, הוא רק רואה את הפנים, לא צריך שום דבר יותר. ברגע אחד הוא יודע את כל המציאות. זה מה זה? זה נקרא קרינה אלקטרומגנטית. אבל ברוחנית. הלב של ה... במקרה של אישה, היא מיד משדר את זה לבעלה, את כל המציאות. לפעמים, אם אדם הוא קצת רוחני, הוא גם לא צריך לראות אותו, הוא כבר יודע. אבל בוא נגיד שזה אנחנו עוד לא במדרגה הזאת. אז רק רואים מיד משודר. באמת זה גם אנחנו רואים הרבה פעמים בין שני חברים. שני חברים משדרים אחד לשני המון שידורים למעשה מכוח ההתקשרות הזאת על ההרגשות שלהם, על המצב שלהם. לא תמיד צריך דווקא זה, לא תמיד צריך לדבר, לפעמים מספיק לראות פנים. והרבה פעמים רואים מישהו שעובר עליו עכשיו איזה צמצום, כבר מבינים את הכל. למה מדברים איתו? כדי לעזור לו בבחינת דאגה בלב ישיחנה, תוציא, תפרוק את הלב. אבל מבחינת הידיעה אפשר לדעת את הכל מה שעובר עליו, רק מהקרנה הזאת. זה נקרא כוח הדעת, ואדם ידע את חווה. זאת אומרת שהנשמות מתקשרות ומתחברות, ולמעשה מקבלות ממש שידורים אחד מהשני. והדברים האלה הם פועלים מאוד מאוד חזק. מאוד חזק. יש המון רובדים, בספרים הקדושים כתוב שיש המון רובדים שאנחנו בכלל לא יודעים. למשל, יכול להיות של ראובן, יש לו נשמה שמאוד קשורה איתו, שמעון, אבל הם לא מכירים אחד את השני. בעולם הזה, במלבוש הזה, הם לא מכירים אחד את השני. ראובן נמצא פה בארץ, שמעון אולי נמצא בלוס אנג'לס. מה שראובן עובר פה, מיד משודר לשמעון בלוס אנג'לס. זה, אם הוא מתחזק פה בתשובה, שמעון יתחזק פתאום בתשובה בלוס אנג'לס, הוא לא יודע אפילו למה. וגם הפוך, הוא ירד פה, הוא משפיע שמעון, ויש כאלה שקשורים עם הרבה נשמות, וכן הלאה. הבחינה הזאת. זה, הידיעה הזאת, למעשה זה יסוד מאוד גדול בהתקשרות עם הצדיקים. עצם העובדה שאנחנו מרגישים אהבה וחיבור לצדיקים, זה אפילו אם אין מגע גשמי, הכוונה אין פגישה בעולם הזה, עצם העובדה שאנחנו מרגישים קשר נפשי עם הצדיקים,
מיד נפתחים ערוצים, ערוצי תקשורת היום קוראים לזה. אדם מתחיל לקבל מיילים, פקסים ממישהו מחובר או קשור איתו. לכן, כמה צריך להקפיד להגיד, הרי אני מקשר את עצמי ולאהוב את הצדיקים. כי אם לא אוהבים, תמיד אוהבים מישהו. אז אם לא אוהבים את הצדיקים, יכול להיות שאוהבים איזה כדורסל באמצע האימון, שידר לו עכשיו את האימון, את המציאות שלו. אם אדם מעריץ איזה איזה ראש ממשלה, איזה נשיא, אז כל השטויות והדמיונות שלו עוברים אליו. לכן זה נקודה מאוד עמוקה להגיד, לא, אני מערן לי מקשר את עצמי עם הצדיקים האמיתיים. גם אנחנו רואים גם מהלשון וגם זה מובא ברבנו אריה כותב את זה, זה אפילו זה לא רק עם צדיקים חיים, זה גם עם צדיקים מתים וגם צדיקים שנפטרו מן העולם. ההתקשרות איתם היא פועלת מאוד, כי הצדיקים הגדולים, זה נקרא מבחינת הצדיק האמת, הוא באמת, כל מה שאנחנו אומרים, הוא לא בעולמנו רק מצד הגוף, אבל מצד הנשמה הוא מאוד בעולמנו. הצדיקים חיים את עולמנו, הם פועלים בעולמנו, בפרט צדיקים שקשורים לנשמות של הדור שלנו. אז זה...